התפרסם החג הזה שיש אנשים שעשו סוכה בצורה כזאת שעל הגג של הסוכה פרסו פלסטיק שיש בו פרחים, ניילון שיש בו פרחים כדי שיהיה נוי לסוכה, ועטפו את הגג של הסוכה בניילון הזה, בפלסטיק הזה, ועל גבי זה אחר כך שמו את הסכך. והשאלה האם סוכה כזאת היא כשרה או שסוכה כזאת היא פסולה. יש לדון בזה מצד כמה עניינים. ראשית כל, מצד זה שיש כעת מתחת לסכך, יש דבר אחר שנמצא מתחת לסכך. ושנית, מצד ההקדמה שהקדימו קודם כל לשים את הדבר הפסול, הניילון הפסול הזה, ועליו שמו את הסכך הכשר, מצד זה גם כן יש לדון. הרמב״ם, כשכותב את ההלכה הזאת, דיברנו בהלכה הזאת, פרס עליה סדין לנאותה כשרה, הרמב״ם כותב באופן הזה, פרס עליה בגד מלמעלה, או שפרס תחתיה מפני הנשר, פסולה. פרסו כדי לנאותה כשרה. וכן אם סיכך כהלכתה, ועיתרה במיני פירות, ובמיני מגדים וכלים שתלויים בה בין בכתליה, בבסכך כדי לנאותה כשרה. בלשון הרמב״ם יש לדייק שהסכך כבר נמצא קודם. אף על פי שאם פרס לנאותה כשרה, כלומר, מותר לשים סדין שיש בו נוי מתחת לסכך, כלשהו בתוך ארבעה טפחים סמוך לסכך. אבל מדברי הרמב״ם נראה שאם סיכך כהלכתה, ואחר כך עיתרה במיני פירות, במיני מגדים, או סיכך עליה לנאותה, גם דברי הרמב״ם בהתחלה, אם פרסו מלמעלה או תחתיה, או פרסו כדי לנאותה, פירושו יש סכך כשר, ומתחתיו הוא שם סכך אחר כדי לנאותה, אז הסכך הזה, הנוי הזה לא פוסל את הסוכה. אבל אם קודם כל קדם הנוי, ואחר כך הוא שם את הסכך, יש מקום לדון לפסול באופן הזה. באמת, כשקוראים את רבנו מנוח, כך הוא למד את דברי הרמב״ם. אומר רבנו מנוח, פרסו כדי לנאותה כשר. למה כשר? שאין שם סכך עליו. דבר ששמים אותו לנוי, הוא לא נקרא סכך. סכך זה דבר שעושים אותו בשביל להגן, בשביל להצל. אבל שעושים אותו לנוי, הוא לא נקרא סכך. כשרה. ומסתברא, דאיכא למאמר לנאותה, הנמילה דמעיקרא סיכך. ואחר כך פרס לנאותה. אבל היכא דפרס מתחילה, ואחר כך סיכך עליו, לאמרינן בחיי גוונה דעביד לנאותה כשרה. דאין דרך לנאותה באחי. פירושו של דבר, באיזה אופן אנחנו אומרים שאם פרס לנאותה כשרה, קודם כל היה סכך כשר. הסכך היה כשר. שם תחתיו סדין לנוי, אז לנאותה. הסדין לנוי הזה בטל כלפי הסכך, והסכך הזה נשאר בכשרותו, הסוכה הזאת נשארת כשרה. אבל אם קודם כל הוא שם את הסכך, את הסדין לנוי, ועליו אחר כך הוא פרס את הסכך הכשר, אומר הרב זו סוכה פסולה. למה? למה רינן בחיי גוונד יעביד לנאותה כשרה? ואין דרך לנאותה באחי. פרושו של דבר, אנחנו רוצים שהנוי יתבטל כלפי הסכך. הנוי יתבטל לסכך. כשיש סכך, שייך לומר שהנוי יתבטל אליו. אבל כשאין סכך שם, אתה רוצה לסכך לדבר פסול, לשים סדין, ואחר כך על הסדין הזה לתת את הסכך הכשר, מה קדם? הסכך הפסול קדם. כן, לא יהיה לי כאן באופן הזה סוכה כשרה, אין זה דרך לנאותה בכך. אין זה דרך לנאותה בכך. מה הפירוש שזה דרך לנאותה בכך? כדי שסוכה, קודם כל צריך לשים סכך שיהיה שם סוכה הזה. אחר כך את הסוכה אתה רוצה לנאות. אבל אם אתה קודם שם סכך שהוא נוי, זה כבר לא נקרא לנאותה. זה הסכך שלך עכשיו. כך שנתת סכך פסול, כשר עליו, הוא לא חוזר לקשרותו. זו בעיה אחת. בעיה נוספת שיש כאן, כתוב, החוטט בגדיש לעשות בו סוכה אינה סוכה. אדם שיש לו ערימה של גדיש, והוא חוטט בגדיש, חופר בגדיש הזה, עושה מערה בגדיש, זו ערימה גדולה, עושה מערה, ויש לו עכשיו בתוכה מקום לשבת, לשים שולחן, לשים כיסאות, ליהנות לשבת שם בסוכה הזאת. מצד החומר שהסוכה עשויה, החומרים הם קשרים לסוכה. למה? הגדיש הזה, ממה הוא עשוי? מדבר שצמח מן הארץ. זה דבר שהוא צמח מן הארץ, דבר שאינו מקבל טומאה, ודבר שהוא תלוש כעת. כל התנאים של סכך כשר יש בו.
הרי הדפנות כשרות מן הכל. אפשר לעשות דפנות מאיזה חומר שרוצים. מברזל, מטנקים, ממטוסים, ממה שאתה רוצה תעשה דפנות. הדפנות כשרות. העיקר זה הסכך. הסכך צריך שיהיה דבר שיצמח מן הארץ, דבר שאינו מחובר לארץ, ודבר שהוא אינו מקבל טומאה. הגדיש הזה הוא כאן, שלוש התנאים האלה מתקיימים בו. מה הבעיה? למה זה לא סוכה? מפני שהגדיש שהיה מונח שם לא היה עשוי כדי לסכך. הוא לא היה עשוי כדי לעשות צל. אין תחתיו שום אוהל. הוא יושב על הארץ. כשהוא חוטט, חופר בו בתוך הגדיש הזה, עושה מערה שם כדי לשבת בתוכו, הסכך ממילא נעשה. זה נקרא תעשה ולא מן העשוי. התורה אמרה, חג הסוכות, תעשה לך שבעת ימים. אתה צריך לעשות את הסכך, ולא שיהיה סכך מאליו נעשה. כשאתה חופר את הגדיש הזה לעשות סוכה, הסכך מאליו נהיה. אתה מערה עשית, או, עכשיו יש סכך. אבל אם היה חלל טפח תחתיו קודם לכן, קודם היה חלל טפח, על זה שמו את הגדיש, יש עדיין חלל, החלל הזה נשאר, אז הוא מסכך כרגע. כשיש חלל טפח זה כבר נקרא שהוא אוהל. אם הוא אוהל, זה כשר. יש לו שם של אוהל עליו. אני הגדלתי את האוהל הזה, עשיתי אותו יותר גדול, הרחבתי אותו, הגבהתי אותו, אבל היה זה שם שכך כבר מעיקרה, כיוון שהוא היה עשוי להאהיל על הטפח חלל הזה, חלל של טפח, זה כבר נקרא שכך. וכעת שאני מרחיב אותו, אני מוסיף בו על מה שהיה כבר וזה כשר. ממילא יוצא, שאם אתה לוקח פלסטיק כזה, ואתה שם אותו, פורס אותו על הגג מלמעלה. וצמוד אליו אתה נותן אחר כך סכך כשר. בשעה שאתה נותן סכך כשר מעליו, אין תחת הסכך הכשר חלל. הסכך הכשר, ככה הראו לי בתמונה, הסכך הכשר יושב צמוד על הפלסטיק הזה שפרסו מעל הסוכה. אין חלל תחתיו. בשביל שיהיה עליו שם של סכך, הוא צריך להאהין שיהיה איזה חלל מתחתיו כדי שיקרא סכך. אם הוא לא נקרא, אם הוא לא מאהין על שום חלל מתחתיו, אין עליו שם סכך. וזה כבר פיסו מדאורייתא שתעשה ולא מן העשוי. אפילו יוציא אחר כך את הפלסטיק הזה. וייתן אותו שוב, הסכך הזה פסול. כלומר שהוא לא נעשה על חלל. הוא כבר מאליו נעשה. זה מה שנקרא תעשה ולא מן העשוי. צריך להגביה אותו ולחזור ולהניח אותו אחרי שיוציאו את הפלסטיק. אחרי ששמת את הסכך הכשר, אחר כך אתה יכול לשים את הפלסטיק מתחתיו כדי לנאותה, בשביל שיהיה נוי לסוכה הזאת, ואם הכוונה שלו באמת לנוי, לא הכוונה שלו להגן מפני הגשם, אלא באמת זה לנוי וגם ניכרים העשה בשביל זה לנוי בפני עצמו, אז יש מקום להכשיר. ראיתי אחר כך שגם האחרונים דנים בהלכה הזאת באופן אחר. יש בשולחן ערוך, הרמ"א מביא שאלה שעושים את הסוכה תחת הגגות העשויות לפתוח ולסגור. הוא בונה את הסוכה תחת הגג. יש גג נפתח ונסגר כמו דלת כזאת, פותח וסוגר, והוא בנה את הסוכה שלו תחת הגג, והגג סגור. אחרי שגמר לבנות את הסוכה, אחרי שהוא שם את הסכך, עכשיו הוא פתח את הגג. האם הסוכה הזאת כשרה או לא? הרמ"א כותב שהסוכה הזאת כשרה, אבל המגן אברהם, הבית חדש ועוד, חולקים על הרמ"א. למה חולקים עליו? בשעה שהוא בנה את הסכך, הסכך הזה תחת מה היה? תחת הגג, יש עליו שם פיסול. כעת שהוא פתח את הגג, מה זה נקרא? תעשה ולא מן העשוי. זה נעשה מאליו. הוא לא עשה סוכה, לא היה סוכה קודם. כעת שהוא הרים את הגג, זה נהייתה סוכה. זה תעשה ולא מן העשוי. למה הרמ"א מכשיר? הרמ"א לומד שדין שתעשה ולא מן העשוי, זה פיסול בסכך עצמו, בגוף הסכך. לא שיש משהו שמעכב מעליו. הגג הזה שהיה מעליו, הוא לא פיסול בגוף הסכך. לא דומה לגדי שהוא גוף הסכך הפסול, כעת הוא עשוי מאליו. הסכך פה לא עשוי מאליו, זה אני עשיתי אותו. אלא מה, הגג היה מעכב, הסרתי את הדבר המעכב, והנה הסוכה שאני עשיתי אותה, קיימת כאן. לכן הרמ"א מכשיר. כותב המשנה ברורה בשם גדולי האחרונים, שאם זה היה להפך, לא שעשתה סוכה תחת התקרה, אלא שעשה סוכה מעל התקרה, מעל הגג. יש לו איזה גג כזה נפתח ונסגר כמו מגש שאתה מוציא וסוגר אותו על מנוע או על מסילות, כן? מעליו הוא כבר שם את הסכך ושם את הדפנות קיימות שם, אין בעיה, הדפנות נמצאות שם, ואחרי ששם את הסכך הוא משך את הגג הזה וכעת הסכך נמצא מעליו. אומר המשנה ברורה, כאן לכול העם הזה פסול. אפילו הרמ"א מודה שפסול בחיי גוונא.
למה מודה שבסור? כי בשעה שושן זה שכח מעל התקרה, יש שם, אין שם סוכה על השכח הזה. מה זה סוכה? מעל התקרה יש שכח, זה ככה עושים עם שכח, צריך שיהיה תחתיו חלל בשביל שיקרה שכח. המשלם בורא מביא מחלוקת בזה. יש אומרים שצריך שיהיה חלל עשרה תפחים. כלומר, אם באמת היה השכח הזה גבוה מעל הגג עשרה תפחים, יש חלל שאפשר לשבת בו, שזה שיעור כשרות הסוכה, ואחר כך הוא הוציא את הגג מתחתיו, זה כשר, כי היה כשר גם ככה. היה יכול לשבת על הגג תחת הסכך. ומה היה טוב? מה יושב על הגג מתחת הסכך? סוכה שהיא גבוהה עשרה תפחים היא כשרה? אז היה שם סוכה על זה. אבל אם היה פחות מעשרה תפחים שאין על זה שם סוכה, לא מועיש אחר כך מוציא את הגג, כי אין שם סוכה על מה שעשה למעלה מעל הגג. ויש אומרים שזה מחלל טפח סגי. אם יש טפח אחד מתחתיו, זה כבר נקרא סכך, שם הסכך על זה, כמו שראינו בחוטאת התקדיש לעשות בסוכה. מכל זה אנחנו יודעים שאם לא היה אפילו חלל טפח, כמו שאנחנו רואים במקרה הזה, ששמים את הפלסטיק הזה מעל הגג, ומעליו ישירות שמים את הסכך, ויש שם מחלה של טפח, הרי הסוכה הזאת אין עליה שם סוכה, הסכך הזה הקשר אין עליו שם סוכה. מלבד מה שכותב רבנו מנוח, שזה לא הצורה הנכונה, אלא קודם כל צריכים לשים סכך. כאשר, ואחר כך צריך לשים לנה אותה, כאן יש פיסול מטעם אחר, מצד שאין שם סכך על הסכך שהוא שם בלי שיש חלל מתחתיו, בחי גוונה זה כבר פסול מדאורייתא. יש רק חילוקים אחרים שיכולים לעשות כאן. יש נידון במקראי קודש, ועוד מביאים בשם החזון איש, דנים האם גג של זכוכית, האם גג של זכוכית הוא מעכב בסוכה. אם יש גג של זכוכית, ושם מעליו סכך, או שם את הגג של הזכוכית מעל הסכך. האם זכוכית זה דבר המעכב, או דבר שאינו מעכב? מקראי קודש דן לדון בזה מצד סברת התז, שדווקא סוכה שהיא מצלה, דווקא סוכה שעשויה להצל, סכך פסול שעושה צל פסול, הוא פוסל בסוכה. אבל זכוכית זה לא דבר שעושה צל. אז כיוון שזכוכית זה לא דבר שעושה צל, אז זה לא פוסל את הסכך. הסכך הכשר שנמצא מעל הזכוכית הוא כשר. אבל מאידך גיסא, הזכוכית, אף הפי שהיא לא עושה צל, היא בכל זאת מגנה. היא מגנה מפני הגשם, מגנה מפני הרוח, אז כיוון שזה עשוי להגל, יש על זה שם של תקרה, יש על זה שם של גג. ולכן המסקנה של המקרא הקודש, שגג של זכוכית פוסל מהטעם הזה, זה ספיקה דאורייתא או ספיקה דאורייתא לחומרה. בפלסטיק הזה, יש את אותו הנידון. הפלסטיק הזה הוא שקוף. יש עליו פרחים וציורים, אבל הוא שקוף. אז מצד הצל הוא לא עושה צל, לצד הסברה שסכך צריך שיהיה עשוי לצל, והוא לא מצל צל של פיסול, אז היה מקום להכשיר את הסכך שעליו, זה גם לא ממעיט מחללו, אבל לצד הסברות שגג המגן כבר יש עליו שם של גג, אז ממילא אין על זה שממילא אין חלל תחתיו, תחת הסכך הכשר אין חלל תחתיו, בנוסף לזה שאין חלל תחתיו, הוא נקרא גג המגן, ולכן ספק הזה, כמו שאמרנו, הוא ספק בדין תורה, בספקה דאורייתא, לחומרה. לכן, מה צריך לעשות? קודם כל צריך לשים את הסכך הכשר, ואחר כך, מתחתיו, יכול לשים סדין לנוי, עם כוונתו באמת לנוי, אז הסוכה הזאת כשרה. דיברנו בשיעורים קודמים, שדעתו של מרן הרב עובדיה, שאפילו יש לו שתי כוונות. הוא גם מכוון לנוי, וגם מכוון להגן מפני הגשם. זה גם מועיל, אבל העיקר שתהיה לו כוונה לנוי. לא שיעשה ערמה פה, זה כבר לא ערמה, זה מרמה. הוא לא מכוון אלוהי, הוא רוצה לעשות, להגן מהגשם, ואומר, אני כגן, שם לנוי. לא בזה מדברים. מדברים באדם שבאמת מכוון גם לנוי, וגם רוצה להגן מפני הגשם. יש לו שתי כוונות, בחיי גוונה, הסוכה שלו תהיה קשרה. אלה שבנו את הסוכה הזאת עד עכשיו, עדיין יכולים לתקן, ולא מאוחר, וחייבים לתקן. מפני שיש כאן ספק גדול בדין תורה, אפשר שהברכות הן ברכות לבטלה, ולא יצאו ידי חובה מן התורה במצווה הזאת. לכן מה צריכים לעשות? לפרק את הפלסטיק הזה מתחת הסכך, להגביה את הסכך ולהנמיך אותו חזרה, כמה שלא יהיה די פסול שאתה עשוי למן העשוי. ואחר כך יכולים לתת אותו תחת הסכך לנוי, עם כוונתו לנוי כמו שבאנו, הסוכה הזאת תהיה קשרה. כן. תלכו לנו תמונה. תמונות, פרסמו את התמונה הזאת, קיבלתי לא, אותה. בן אדם יושב על האוטו. פותח את הדלתות, שם שכך, מבסוט, אבל מאחוריו לא ראיתי שום דבר. דיברנו על זה בשיעור ב... לא זוכר, השם הדבחים. דיברנו על זה בשיעור בשבת, גם כן, ביום טוב.
דיברנו על, על העניין הזה, והסברנו שסוכה שהיא נקראת סוכה גדולה, דהיינו שיש בה יותר משבעה טפחים על שבעה טפחים, יש בה דין של דופן עקומה עד 400. עד 400 אני רואה את הסכך הפסול, את הגג של האוטו במקרה הזה, אני רואה את הגג של האוטו כאילו מצטרף עם הדופן שמאחרי האוטו, וכביכול יש לי שם דופן שעומדת באלכסון עד הסכך, זה נקרא דופן עקומה. צריך להקפיד בעוד דבר, הדלתות של האוטו לפעמים הן גבוהות מהארץ שלושה טפחים. אם גבוהות מן הארץ שלושה טפחים, אז הרי שהדופן הזאת היא פסולה, היא צריכה להתחיל מן הארץ פחות משלוש טפחים סמוך לארץ. אפשר לתקן את זה על ידי שמעט, נשים שם עצים או אבנים, למעט את האוויר, את החלל שיש מתחת הדלתות של האוטו, ואז יש דלת אחת שפתוחה מכאן ועוד דלת אחת שפתוחה מהצד הזה. שתי הדלתות האלה הן כעת גבוהות 10 טפחים, מתחיל מהארץ, יש להן גובה 10 טפחים. יש לסוכה הזאת רוחב של 7 טפחים על 7 טפחים מינימום, נותן על זה סכך כשר, כמו שביארנו לדעת מרן בסימן תר"ל, סוף סימן תר"ל, אפשר להעמיד את הסכך על גבי דבר המקבל טומאה, אז אפילו שהדלתות של האוטו עשויות ממתכת, ומתכת זה דבר המקבל טומאה, אפשר אולי שהדלתות האלה לא מקבלים טומאה, כיוון שהאוטו זה נקרא כלי שמחזיק יותר מ-40 סאה, וכלי שמחזיק יותר מ-40 סאה, אינו מקבל טומאה. והרי הדלת של האוטו היא מחוברת לאוטו. אז גם הדלת של האוטו זה לא דבר המקבל טומאה. אבל בכל אופן זה פסול לסיכוך מצד שזה עשוי ממתכת. ובזה יש לדון בדבר שלא רגילים לסכך בו. ממילא, דעת מרן בכל אופן שאפילו אם זה היה נקרא דבר המקבל טומאה, כמו קרעי המיטה שכותב שם מרן, אפשר לשים את הסכך ישירות על זה. ואם הוא רוצה להחמיר, אז ישים כלונסאות על הדלתות של האוטו, ועל גבי הכלונסאות האלה ייתן את הסכך, ואז יש לו שם סוכה כשרה בין הדלתות של האוטו. ואף על פי שהדלתות האלה עשויות לפתוח ולסגור, אבל כעת כשהן פתוחות, הן יציבות, והן דלתות כבדות שלא זזות ברוח מצויה, הרוח לא סוגרת את הדלת, בפרט שכשפותחים את הדלת עד הסוף יש איזה מעצור שתופס אותה, שלא תיסגר הדלת. אז כן, הסוכה הזאת כשרה, אדם יכול לברך לשב בסוכה על סוכה כזאת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנן.